גם את ארז צדוק שרוצה להגיד כמה מילים. הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, טוב שגם ערוצי טלוויזיה, טוב שגם ערוצי טלוויזיה מתחילים לדבר בשפה שאנשים חופשיים צריכים לדבר כמו ששרים. ארז, בבקשה. תודה רבה. קודם כל אני רוצה להגיד לכם, אביר, אם איתך אתה לא רציתי להתחיל עם ערוץ הטלוויזיה, אבל אני רוצה להגיד לכם שאני כבר כמה חודשים מגיש תוכנית כלכלית בערוץ 20, והזמנתי את הליברלים בליכוד, והזמנתי כל מיני אנשים בעד שוק חופשי, ומה הם אומרים לי? וואו, איזה כיף שאתה מזמין אותנו, לא מזמינים אותנו, לא רוצים לתת לנו מקום, לא רוצים לשמוע אותנו. אז חברים, קודם כל, סליחה שאני מתחיל עם זה, לא התכוונתי לשווק אותנו, אבל קודם כל, ערוץ 20 הגיע לפה, הקים פה עמדה, לכבודכם, בשבילכם, ואנחנו... ואנחנו בעד שוק חופשי, ואנחנו נגד שחיתות, ואנחנו נמשיך ללוות אתכם. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו בלי קשר רגע לערוץ. תראו, אני בשנים האחרונות הכרתי שתי חברות. הכרתי מקרוב ובפנים, כי כמנהל השקעות גם השקעתי במניה שלהם. חברה אחת זה סודה סטרים, והשנייה זה ביטוח ישיר. שתי חברות מדהימות, עם הנהלה שעובדת, שאוהבת את העובדים, ועם עובדים שאוהבים את ההנהלה, ובלי ועד עובדים, וזה החברות שהכי כיף לעבוד בהן במשק הישראלי. עד שבאה ההסתדרות. בואו נעזוב את הוועדים בצד. לשתי החברות האלה הגיעה ההסתדרות. והתחילה לסכסך, והתחילה ללכלך על ההנהלה. ולאיים. ולאיים על העובדים. ולהגיד, כן, ולהגיד שההנהלה רוצה לפטר כשההנהלה לא רצתה לפטר. ובביטוח ישיר 4 חודשים אנשי ההסתדרות עמדו בכניסה לחברה כדי להציק לעובדים, כדי להטריד אותם ולאיים עליהם, כדי שיצטרפו להסתדרות. עכשיו תבינו, אתם מכירים את חוק השליש, הרי מספיק שליש מהעובדים, חלק יכולים להיות בכלל עובדים חדשים, חלק יכולים להיות בכלל עובדים במשרה חלקית, צריך שליש שרשומים כעובדים לחייב את כל החברה להיות חברה בהסתדרות. ובסודה סטרים הם לא הצליחו, ולאחרונה היה פסק דין שמתח ביקורת קשה על ההסתדרות. כן, זה שיטות של מאפיה. כן, זה איומים.